שירלי וערן, אני רוצה לשמוע קצת על הזוגיות שלכם, איך הכרתם? ערן התחיל איתי בפייסבוק. שלחתי לה הודעה שאני חושב שאני מתאהב בך. חייב להודות ששלחתי את זה לעוד 200 בנות במקביל. אותי זה יקסים. אותה זה יקסים. אז עכשיו אתם נשואים ויש לכם ילדים, נכון? יש, שניים. תינוקת חדשה בת 3.5 חודשים. זמן לחיי מין יש? לא, אין זמן. מנסים לפנות אותו בין המטלות, בין הדברים. ילדים ועבודה ושגרה באמת יכולים להוריד את החשק. לי יש הצעה בשבילכם שיכולה להעלות את החשק. אני רוצה להציג לכם את הג'ל המתחמם של דורקס. זה ג'ל מאוד חושני שמתחמם על האור. אתם מוזמנים לחוש ולנסות. נעים? ממש. הוא מתחמם גם. ממש עושה תחושה נעימה. הוא אכיל? כן. הוא אכיל, זה חשוב. מאוד. מכניסים את זה ללוז. הג'לים החושניים של דורקס, תתכוננו לגלות משהו חדש, להשיג ברשתות הפארם ובאתר.